מערכת לאיטה באדמת אוסטרליה הצחיחה, נקבת הפלטיפוס הזו מחפשת מים מתוקים. במהלך השנה האחרונה, בצורת קשה היבשה כמעט לגמרי את הנערות והנחלים. היא בקושי שרדה ולא הייתה מסוגלת להעמיד צאצאים. האם הזלה ישתנה בשנה הבאה? הסתיו הגיע וטיפות גשם גדולות יורדות מהשמיים. תוך כמה ימים, נקבת הפלטיפוס מוצאת נהר ומתחילה לצוד. כפות רגליה מניעות אותה קדימה בעזרת קורמי השחייה בהן, והפרווה האטומה למים שלה לוכדת חום קרוב לגופה. מתחת למים היא חשה את הסביבה שלה עם החותם שלה, הדומה למקור ברווז, שבתוכו נמצאים כ-40 אלף קולטני חשמל. הוא מאפשר לה לזהות את האותות החשמליים הזהירים שמגיעים מעצבים ושרירים של חסילון הזכוכית. היא אוכלת אותו במהירות. ברגע שהיא עולה לאדמה כדי לחפור מחילה, היא נעה כמו לטאה, כלומר האיברים שלה נעים בצורה אופקית לעמוד השדרה שלה. לפלטיפוס יש הרבה מאפיינים ייחודיים. כיונק ביב, היא חלק מהשושלת הכי עתיקה של יונקים שקיימת היום. לכן יש לה תערובת תכונות מעניינת ממשפחת היונקים, העופות והזוחלים שמשתקפות בגנים שלה. לדוגמה, ליונקים יש בדרך כלל זוג כרומוזומים שקובעים את המין. אבל לפלטיפוס יש 5, שדומים יותר לכרומוזומים של ציפורים. בואו נקווה שהם יוכלו לבצע את תפקידם. היא מתאוששת, וכשהחורף הופך לאביב, זה הזמן להזדווג. אבל היא לא יכולה לגדל את הצאצאים שלה פה. בקרבת הנהר התחילו לכרות את היערות, מה שגורם לגדת הנהר להישחק. במקום, היא נעה במעלה הזרם ומתמקמת בבריכה צלולה ועמוקה שמוגנת על ידי עץ אקליפטוס המקור. לפתע רשרוש מהצמחייה מפחיד את הציפורים ושואל מופיע. הטורפים האלה איימו על אוכלוסיית הפלטיפוס מאז שהובאו לאוסטרליה על ידי המתיישבים הלבנים ב-1855. השואל לא רואה אותה הפעם. אבל נקבת הפלטיפוס תצטרך להישאר ערנית. שני זכרים גם גרים באזור, ובמהרה הם מתחילים להתחרות על חיבתה. לכל אחד יש דורבן על רגליו האחוריות שמכיל ארס דומה לשל נחשים. זכר אחד נלחם באחר ומנצח, והוא מחזר אחרי הנקבה במשך שבועות, שוחה לידה ומדי פעם נושך את זנבה. לבסוף היא מתרצה והם שוחים במעגלים לפני ביצוע המעשה. לפלטיפוס הזכר יש פין עם תכונות ייחודיות כמו שני ראשים וקוצים שעוזרים בהפריה. במהלך השבועות הבאים, הנקבה חופרת מחילה רחבה ובונה בה קן נעים. היא אוטמת את המנהרות שמובילות פנימה, מה שגורם להן להיראות כמו כניסה ללא מוצא לטורפים פוטנציאליים. בדומה לנחשים או לציפורים, היא מטילה ביצים מפתח הביב. פתח בודד שמשמש גם לרבייה וגם לצרכים. היא דוגרת על הביצים, וכשעץ אקליפטוס המקור פורח, הצאצאים שלה בוקעים. כמו יונקים אחרים, היא מאכילה אותם בחלב, אבל בניגוד ליונקים אחרים, אין לה פטמות. החלב שלה נוזל מבלוטות חלב על הבטן שלה, שהמגורים שלה שותים אותו. החלב הנאגר גורם להופעת חיידקים, אבל נקבת הפלטיפוס גם מייצרת חלבונים אנטי-בקטריאליים חזקים, מה שמבטיח שהצאצאים שלה בטוחים. היא ממשיכה להעניק אותם במשך 4 חודשים, שבמהלכם היא גם צדה, מתחמקת מהשועל ומשפצת את המחילה. בזמן שהצאצאים שלה מוכנים לצאת לעולם, הקיץ מסתיים. ערב אחד אחרי שנקבת הפלטיפוס חוזרת מהציד, היא מגלה שאחד מהם כבר יצא בעצמו. כמה ימים מאוחר יותר, הצאצא השני גם עוזב את המחילה. במהרה, הצאצאים שלה הם עצמאיים לגמרי. ולבסוף, הם יעזבו את החלק הזה של הנהר כדי להקים בית משלהם. אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים, ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושימרו על הסקרנות.